אני יודע שאני לא אמור לאהוב מוזיקה, אבל זה חזק ממני. בכל משפחה יש תמיד אחד. אני עומד להיות מוזיקאי. אחר. מוזיקאים הם לא אחראים. למוזיקה! למוזיקה! אבות אבותיך יראו לך את הדרך. הלוואי שמישהו היה עוזר לי להגשים את החלום. דאטן, חכה! אתה יכול לנסות לא לברוח לי? אני אפילו לא יודע איפה אני. עדיין. מדיסני פיקסאר. מיגל? תזכירו לי איך אני מכיר אתכם? הם אבות אבותיך! את נראית טוב. אוקיי, מה קורה כאן? אני מאוד אלרגי. לדנטה אין שיער. ולי אין אף, נכון? ועדיין זה קורה. היוצרים של מוצאים את דורי, הכל בראש וצעצוע של סיפור. תראו! זה הילד החי! אני הופך לשלד! חייבים להחזיר אותך לפנות בוקר. כל החיים היה משהו בתוכי, משהו שהפך אותי לשונה. זהו, אתה חייב לבחור. כדי למצוא את הגורל שלכם, אתם צריכים לדעת. מה אתה עושה? אני הולך כמו שלד כדי להשתלב. שלדים לא הולכים ככה. ככה אתה הולך? לא, אני לא. מאיפה באתם? אולי יש לנו חילוקי דעות, אבל שום דבר לא יותר חשוב ממשפחה. אני אוהב אותך, ממא קוקו. קוקו, בקרוב בבתי הקולנוע. ואל תחמיצו. נתחיל בחופשה! אתם איתי? הרפתקה הקבועה של אולף לפני הסרט קוקו.